יצא למלחמה על אויביך. שיהיה דברי תורה לרפואת לבנה בת רוזה, אליהו בן רות מסודי. כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוהיך בידיך ושליט השם. אומר רש"י הקדוש, במלחמת הרשות הכתוב מדבר. מה זאת אומרת? לפי התורה, כשיוצאים לכבוש את ארץ ישראל מיד הגויים שגרים בארץ ישראל, שבעת עממים, זו מלחמת מצווה שעליה נאמר יצא חן מחדרו וקלה מחופתה. אפילו החתן עומד בהכנות לחופה, לוקחים אותו, שמים לו נשק ביד, הוא מנסה להגן על העם שלך. קלה, בחופה שלה, עם השמלת כלולות. אומרים לה, אל תעמדי פה. בואי, את יכולה לגייס, לחבס בגדים לחיילים, להכין אוכל. כשיש סכנה, גם נשים חייבות ללכת לצבא. איך זה קורה בצבא? כמובן, בצניעות. אבל צבא, ללכת לצבא, כולם חייבים ללכת לצבא. באמת, בשביל סכנה, אין פטור, אין פטור לבחור ישראל, יצא חתן מחדרו, זה מלחמת מצווה. אבל אישה? גם אישה, יצא חתן מחדרו, וקלה מחופתה לשם רבותינו. לכן אומר רש"י, פה כי תצא, מה זה כי? זה לא אם, מה זה אם? זה ודאי תצא. לשון, כי אם תצא למלחמה על אויביך, אומר רש"י במלחמת, הרשות הכתוב מדבר, למה? משום שגם כן נאמר ב... מלחמת העמים של ארץ ישראל, זה הייתה מלחמת מצווה. הרי תחשבו, אם נכי בזמן יהושע בן נון לא היו בחורי ישיבות, אז לא ילכו למלחמה. אני לא יודע, נשאר בחוץ לארץ. צריך ללכת לטבא, נשאר בישיבה. הרי כיבשו את ארץ ישראל. לא היה אף אחד שלמד בבית מדרש. עד שבא המלאך ליהושע בן נון ואמר לו, באתי עכשיו כי אתם לא לומדים תורה. אבל כי היו צריכים קצת ללמוד בכל זאת. הם התחלקו תמיד, לא? לא. לא, אמר לו, אתה באתי, על דברי תורה באתי. יהושע בן נון היה עסוק במלחמה. אבל על כל פנים, מלחמת מצווה, זה הלכה, זה הלכה מפורשת. הרמב״ם בהלכות מלכים ומלחמותיהם, הסתכלו שם, כל מלחמה שהיא מלחמת מצווה, מגיעים גויים, מקיפים את העיר, ורוצים להיכנס ולעשות נזקים, כל העיר הולכת להשתתף. אנשים, נשים. ילדים בגיל 14 רצים בין העמדות, מביאים מים, מה שצריך. אין פטור, החיוב הוא גורף. גם אישה חייבת. זה לא משנה. סכנת נפשות. זה מלחמת מצווה. מלחמת הרשות. זה רשות, מה זה רשות? מלחמת הרשות זה כמו דוד המלך. דוד המלך, הוא כבש עד דמשק, הוא הגיע. עד דמשק, הוא רדף אחרי האויבים. הרחיב את ארץ ישראל, חז"ל אומרים, עתידה ירושלים שתגיע עד דמשק. למה? זה כיבוש דוד המלך. רדף אומר, ארדוף אויבם ולא אשוב, עד כלותם. אז הוא הרחיב את הגבולות של ארץ ישראל בצורה משמעותית מאוד בימיו. זה נקרא מלחמת הרשות. בארץ ישראל יש עוד הלכה, לא תחיה כל נשמה מכל שבעת העמים, החיתי, האמורי, הפריזי, היבוסי, הגרגשי. כן? וכולי. צריך ל... אז מה שייך וראית בשביעי שתפתור אם אתה לא מחייק כל נשמה? לכן אומר רש"י, שהמלחמה שלנו פרשת כי תצא, במלחמת הרשות הכתוב מדבר. מלחמת הרשות זה מה שאני רוצה לדבר עליו. כל כולנו יש לנו מלחמת הרשות. רבי נחמן מברסלב אומר, מדברים, אנשים כולם אומרים, אני אין לי תאוות ממון. מה זה תאוות ממון? אדם רוצה כסף. תאוות ממון ביסודה היא קדושה. אדם נולד לעולם שגם בלי שהוא ירצה יש לו מחויבות. אתה אדם עם תעודת זהות, יש לך מספר זהות? יש לך מספר זהות? יש לך או אין לך? יש לך. אתה חייב לשלם דמי ביטוח לאומי. אתה לא עובד, תשלם פי שתיים. אתה חייב לשלם קופת חולים? אתה לא יכול לבוא ולהגיד, סליחה אדוני, אני לא רוצה קופת חולים.
אם בן אדם יצטרך לרופא, ילך לרופא. אין דבר כזה, אתה חייב לשלם. ביטוח לאומי, לא רוצה כלום מכם. תנו לי לחיות. לא, אתה חייב לשלם דמי ביטוח לאומי. אז גם אם הוא לא התחלת, לא עשית שום עבודה, שום דבר אתה צריך לשלם כבר. אז אתה צריך כסף. אתה הולך לחנות בבוקר, אתה קם, אתה הולך לקנות לחם, אתה הולך לקנות גבינה, חלב, אתה צריך לשלם. אתה מדליק אור בבית, בקיץ צריך מזגן, תשלם. אבל כל זה צורכים הכי בסיסיים שיש לאדם. זה לא מותרות, אני לא מדבר פה על מותרות. בשביל החלק הזה, אדם צריך כסף. אדם מתפלל לשם שיהיה לו כסף. הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לו כסף. הקדוש ברוך הוא אומר, פותח את ידיך, מתבלח לך לרצון. איפה הבעיה מתחילה? שאני עובר, שאני נמצא בתוך הרשות שלי. מה זה הרשות? מותר לי. ואני עובר את הגבולות למקומות אחרים. ואז הבן אדם מתחיל להיות חולה ממון. הוא רוצה למלות. אבל זה התחיל ביתר, זה לא מתחיל באיסור. 99% מהעבירות של האדם מתחילות ביתר. אישה, תאוות נשים. צריך לדבר מזה. הוא אומר, תאוות נשים, מזדעזע. חס ושלום. אבל תאוות נשים זה לקיום המין האנושי. אם לא היה את זה, לא היית מתחתן. כשאדם ואשתו מביאים ילד לעולם, מביאים את הדבר הכי טוב והכי קדוש והכי יפה שיכול להיות. כדי להגיע לזה, יש דרך להגיע לזה. וכשאדם לוקח את הדבר הזה, הקדוש הזה, והוא מתאווה בו לדברים אחרים, אז זה דבר נוראי. אבל זה מתחיל מדבר שיש לך רשות. זה הכבוד המלחמת הרשות. יש לך רשות. רשות כן, רשות לא. לכן בכל דבר ודבר בעניין. אדם צריך לדעת, אין אדם שמגיע לעבירה, כי הוא אומר, אני רוצה ללכת לגנוב. אתה לא תראה מעולם פועל שיגיד, אתה יודע מה? אני הולך להתקבל להיות פועל באיזו קופה כדי שיהיה לי אפשרות לגנוב. לא. איך בן אדם גונב? אומרת הגמרא, יש שבועת בן הבית ושבועת השותפים. מה זה שבועת השותפים ושבועת בן הבית? שני שותפים האלה הם עסק. החליטו לפרק את העסק שלהם. הרוויחו מספיק כסף, או לא הרוויחו, לא משנה. החליטו שהם פרקים את השותפות. הולכים לפני בית הדין, כל אחד מהשותפים נשבע לפני שהוא נוטל את חלקו, שהוא לא לקח כלום מהשותף השני יותר. שבועת פה היה בן הבית, יש לך אב בית, עובד הוא מטפל, קונה, מוכר, דואג לצורכי הבית. בימים ההם, כל המשפחה המכובדת, היה לה אב בית. הוא אחראי על האוכל שנכנס הביתה, מה שיוצא, על הפועלים, על הקנייה, מתי צריך שיפוט, מתי לא. כשהוא מסיים את העבודה שלו, נשבע ויוצא. אומרת הגמרא, למה? תחשבו, שני שותפים יושבים ביחד, באמת שניהם ישרים והגונים וטובים, אנשים טובים. אחד מהם מגיע לחודש אוגוסט, אומר לחבר שלו, מה, לא ידעתי, אבל באתי הביתה, אשתי רצתה להפתיע אותי, קנתה כרטיסי טיסה לכל המשפחה, אמרה לי, אין דבר כזה, אתה עובד קשה כל הזמן, אני רוצה אותך שבועיים בשבילי, אם לא יהיו לי בעיות חמורות מאוד בשלום בית. השותף אומר לו, אחי היקר, בכיף, באהבה, וקובע השם יחליפו כוח, יעלו הרבה כנשרים, סע! סע לשלום! תודה רבה מכאב לב, אתה יותר מאח בשבילי. הוא הולך. והשני נמצא שם, ויום ראשון הוא לבד, יום שני הוא לבד. אחרי כמה ימים הוא אומר, אני פרייר גדול אני. לא לקחתי כסף, ואז אחרי זה הוא אומר לעצמו, איזה יום מזדמן לו. איזה משהו, הוא אומר לעצמו, 15 יום לא היה. 15 יום לקחת פועל. זה 2,000 שקל. אני לא צריך 2,000, אני צריך 500 מהקופה. הוא גם לא חושב שהוא גונב, מה הוא אומר? אני לוקח, אין מה שמגיע לי. אבל זה גזל, כי למה נתת מתנה? היית אומר, אין בעיה, תיסע. תדע שכל יום שאני פה לבד יעלה לך 500 שקל. אז מהרשות, אדם נופל. לא בטוח שיפול, אבל יכול ליפול. בסדר?
הנקודות של הנפילות של האדם, הם, אף אחד לא בא ואומר, אני אגנוב לשני. אני אגע מה שמגיע לי. אני גם, אני עבדתי יותר, מגיע לי קצת יותר. אחרי זה, מה הוא אומר? אני לוקח הלוואה, אני אחזיר. אחרי זה הוא לוקח עוד הלוואה. אחרי זה זה כבר הרבה. אז הוא אומר, בעצם זה כבר מגיע לי, אני לא צריך להחזיר. כי אני נותן בעסק יותר ממה שאני נותן. וכן על זה הדרך, חזל אומרים, אדם מורה היתר לעצמו. עיקר הנפילות של האדם, היא בהוראת היתר לעצמך. היא לא בעבירה גמורה. לכן בדברים המעכבים את התשובה, רבנו עריף בסוף מסכת יומה, זה לא מופיע בגמרא, מנה 24 דברים המעכבים את התשובה. מה הוא מונה שם? דברים שאדם מורה בהם היתר. אדם מסתכל בעריות. עשיתי עבירה? לא עשיתי כלום. לא נגעתי בו. הסתכלתי, עברתי במדרכה, הסתכלתי, המשכתי. הוא אפילו ליבו לא מכיר אותו. למה? כי כל הנקודות האלה, יש לו הרבה הוראות היתר בחיים שהוא עושה, וזה אחד מהם. אדם שהוא מורה היתר לעצמו, יש לו הרבה נפילות, קטנות. קטנות, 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 מלא. ואומרת התורה הקדושה, זה עיקר המלחמה. שם הכנסת ישראל נלחמת עם היצר הרע את המלחמה הקשה ביותר. כי למה? בן אדם עשה עבירה גדולה. צורך העניין, עשה עבירה, הוא מזדעזע. אני הכרתי איזה... רב גדול מאוד מאוד, סיפר לי שבא אליו פעם אחת, אברך. אברך ירא שמיים, בא לרב, היה נשוי שנה, שנתיים, אמר לו שנכשל רחמנא ליצלן בעוון נידה. תקף אותו יצרו. הוא היה בוכה. שאל את הרב איך לחזור בתשובה. אמר לו הרב, אתה לומד תורה, תגביר את הלימוד תורה שלך. אבל האברך הזה לא יכל לשאת בעצמו את הלכלוך שהוא הרגיש. הוא נכנס לתענית, התענה 4 ימים רצופים, לילה ויום, עד שהוא התעלף. לקחו אותו לבית חולים, היה חודשיים שם בלי הכרה ו... כשהוא יצא, הוא בא לרב צדקה. אמר לו, כי אתה אמרת לי שאני יכול לחזור בתשובה על ידי לימוד תורה, היה קשה לי כי לא הרגשתי איך הנשמה שלי ניתנת. פה הרגשתי שהייתי מוכן למות. באתי עד שער מוות, הייתי מוכן למות לחפר על מה שעשיתי. האדם בשורש שלו, יש את העבירות שמעוררות בליבו מצפון. כואב לו. בן אדם כעס כעס קטן בבית, הוא לא, סביר להניח שהוא לא יחזור עליו בתשובה. משום שאשתו תצחק ותחייך, היא זורמת איתו. מתי אדם כן יחזור בתשובה? כשיקרה לו סקנדל. כשיקרה לו סקנדל שהוא הפך את הבית, והיה כזה בלגן גדול, ואז הוא אומר, חטאתי, עביתי, פשעתי. כן? אז יש עבירות, גם בעבירות שאדם מנצח בהם את היצרה, הוא אומר, תלך מפה! איפה היצרה כן מכה את האדם? בקטנות. עכשיו תראו איך זה קורה. חזן אומרים, שהיצרה, נוסח את קידושים, אומרים חזן, היצרה חזק מאוד. אומרת הגמרא, הוא מאש, ואתה בשר ודם. מי גובר על מי? מי שורף את הבשר? האש, האש תאכל את הבשר. יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום. אלמלא, הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. שנאמר, השם לא יעזבנו בידו ולא ידענו, מסך קידושים.
המלאך המגיד משערים של מרן, הבית יוסף, הלו מלאך דובר בו. המלאך אומר, רבי יוסף קארו, שואל שאלה, תגיד לי, אם הקדוש ברוך הוא עוזרו לאדם נגד היצר הרע, אז מי צריך לקבל את התעודת הוקרה? הקדוש ברוך הוא. אם האדם לא יתגבר, האדם מעצמו לא יכול להתגבר. תחשבו, בן אדם משותק. תעמיד אותו על הרצפה, תתחיל ללכת, מסכן הוא נופל כמו שק. נופל. אתה תבוא, תזיז לו את הרגל ימין, 20 סנטימטר, אחרי זה תזיז לו את הרגל שמאל. רגל ימין, רגל שמאל. רגל ימין, רגל שמאל. תגיד לו אחרי זה, רצת. תהיה, אתה נוהג לרש. אתה רציני, אתה. הוא לא יכול להזיז את האנגליים, על מה אתה מדבר? שואל המגיד משרים, אם הקדוש ברוך הוא עוזרו ובלעדיו אינו יכול לו, אז איזה עולם הבא? על מה מגיע עולם הבא? על ההשתדלות. על מה? איזה השתדלות? הוא עשה, השם עשה. אמר המגיד משרים, על זה שרצית ללכת להילחם. על זה כן. זה שרצית להיות צדיק. זה שרצית לנקות את עצמך מהיצר הרע, על זה מגיע לך הכל. כנסת ישראל מחשיבה לך את זה, כי תמיד מגיד משרים, בכל ספר מגיד משרים. איפה שכתוב המילה כי, מפרש כנסת ישראל. שזה השכינה הקדושה. כי כנסת ישראל תצא למלחמה, על ידיך, ונתנומי, השם אלוהיך בידיך, לא אתה. אבל פי כן, אומר לך כדוש ברוך הוא, זה שלך. כי תצא. כי תצא, תלה את זה בך. למה? כי אתה רצית לצאת. היות ואתה רצית לצאת, אומר לך כדוש ברוך הוא שלך הוא, הכל שלך. אבל האדם צריך את ה... את הפייר הזה, את האש. לרצות לשרוף את היצר הרע, לרצות להיות טהור לפחות. אם אדם לא רוצה להיות קדוש, הוא לא יהיה קדוש. כי קדוש בתוך מאב, אומרת הגמרא, אדם יחשוב תמיד על הקדוש בתוך מאב. אתה אוכל אכילה. כמה פעם אדם מרמה את עצמו? אין גבול. דוגמה. יצר הרע יודע, רש"י התפללת כמו אריה בבוקר. כן? אריה הייתה. איזה ברן, איזה אש בתפילה. בארוחת צהריים, אתה מגיע לארוחת צהריים ממך, היית מתפללת כזה אש בבוקר, מתאים לך להיות כמו רבנו הארי היום. אל תאכל. ואז אתה אומר, אני רוצה להיות פרוש. אתה לוקח ככה איזה כפית קטנה, ואוכל, שותה קצת מים במסורה, קוסטי, ואז אתה מתחיל אחרי זה בצהריים ללמוד, יש לי כאב ראש, אח. מסתכל בפסוע, אני רואה את האותיות קופצות לי. זה יצר הרע. זה יצר הרע גם כן. רבי יוסף קארו אומר שבא אליו איזה יום המלאך המגיד, צעק אליו, אמר לו, רצית להיות פרוש, אה? לא אכלת, ובגלל זה לא למדת בצהריים, קם לך הראש כל היום. לא למדת תורה, לא עשית את התיקון, מה שבורא העולם רצה. היצר הרע בכל דרכיך, אתה לא יודע איפה הוא תפס אותך. גם שם הוא יכול להפיל אותך. הוא יכול לזרוק בן אדם לתעניות, ובן אדם רחוק מהשם. רק גומר עליו, מרחיק אותו, מרחיק אותו, מרחיק אותו. תודה. מרחיק אותו מבורא העולם. איפה הדרך? עכשיו מסביר, אז הדברים הגדולים, אף פעם יצר הרע לא יבוא, יגיד לך. תאכל בכיפור. לא. הוא יודע שאתה תתן לו סתירה כזאת חזקה, שהוא לא יקום ממנה. אבל איפה הוא כן יגיד לך? אין דבר על זה לשון הרע קטן. שם הוא מפיל את האדם. וראית בשביעה אשת יפת תואר. אתה נכנסת אחרי הקרב, הרי האיש הישראלי הצדיק הזה, הלך למלחמה. אתם יודעים מי יוצא למלחמה? אומרת הגמרא, במלחמת הרשות, אדם ששח שיחה עם התפילין, שח בן ברוך שאמר להשתבח, הרי זה חוזר עליה מאורחי המלחמה.
ונשמרת מכל דבר רע. היו הולכים עם תלית ותפילין על הראש. קדושי העליון. מי יוצא לקרב? מי האיש הירא ורך הלבב אומר רש"י? מי האיש הירא מעברות שבידו? ילך וישוב לביתו! ישמע לך מכל דבר רע שקדוש ברוך הוא לא ישוב מאחריך. אתה יודע איזה מחשבה להירו? הולכים עם כוונות הארי, שם, לקרב. אז מי זה? זה צדיקים יסודי העולם כולם. תחשבו, זה הצדיק, כי כבש את הכפר, הרגו, נפלו לפניהם לחרב, כל האויבים רבו באמצע הכפר, מבית לבית תיארו את האזור, ואז נכנסים כדי לבדוק מה קורה פה, מה מימו, לשפר עמדות. הוא נכנס, וראית בשביל, רואה איזה אישה בירקתם את הרואה איזה בוכה. ראית, צייר שם, לא מזיקה. בן אדם עומד בעמדה, אחרי כמה דקות הוא מסתכל, היא פה עדיין? כן, היא פה. מסתכל עליה. וראית! ושביה! מה ראית? אשת. אישה. זה גוש שנקרא זכר, זה גוש שנקרא נקבה. הוא צדיק. אחרי זה יפה תואר, או... מתחיל היצר הרע ליפייף אותה. אחרי זה... וחשקת. חשק. איזה חכמה היא. דיברתי איתה, איזה עדינות. לא עדינות, זה הכל נוי של יצר הרע. אחרי זה... שמשמור ואהבת אל תוך ביתך. והייתה לך לאישה. כך, אבל זה מטאפורה, זה לא חייב להיות רק באישה. זה בכל דבר. בכל דבר יש לך את היצר הרע שהופך להיות. שבהתחלה הוא זר, הוא הלך, דפק בדלת, הוא נכנס. הוא מתרגח, הוא נהיה בעל הבית, אחרי זה הוא שלט עליך. והייתה לך לאישה, היא מלכה שלך עכשיו. כתוב בפסוק, והסירה את סמלת שביה מעליה. למה היא צריכה להסיר את סמלת השבי? מה? לקחת אותה, תיקח אותה עם הבגדים של השבויים. בן אדם יצא ממחנה מחנה ריכוז, רחמנא ליצלן, זה הבגדים הכי מכוערים שיש, שישאר איתם. אז למה והסירה את סמלת שביה? אומרים רבותינו המפרשים, נשים יוצאות לקרב עם הבגדים הכי יפים. עם ההולכות שמה. למה אומרת אם ימות הבעל שלה? לא יערגו אותה. חזל אומרים, אישה כלי זנה עליה. אישה, החרב שלה, זה היופי שלה. בן אדם יבוא ויהרוג את ה... הוא מסתכל, הוא בוחר, אישה יפה. היופי שלה, הוא השמירה שלה. אז היא, בשדה הקרב, בן אדם, הראש שלו, זה איך להגן על עצמו ממחבלים. בן אדם, מסתובב עם הקסדה ככה, כולו רועד, יש לו את הרובה, יש עליו ציוד 30 קילו, הוא עולה ככה, מסתכל ימינה שמאלה, עם הרועד. מה, יש לו זמן להסתכל באישה? שמור על עצמך! יכתוב כדור בראש, איזה רימון רחמן על יצלן. אז גם הוא דעת לא לחשוב עליה. וזה בדיוק החיים. אם אתה היית יודע שאתה בשדה הקרב, בשדה קטל, נופלים מצדך מימין, משמאל, אנשים פוגמים, ויצר רע עליך, אתה ככה כולך הולך, ככה מסתכל ככה. ראית בשביה איזה אשת, יש שם איזה גוש, צריך להיזהר, יש שם בן אדם, אתה ממשיך להתקדם, איפה אויבים, איפה אויבים, איפה אויבים, עם המכונת יריעה שלך. פתאום אתה מסובב את הראש, אתה מסתכל בחזרה ועושה לך חיוך. ככה נראה יצר. אף אחד, תבינו, ירדה התורה לסוף דעתו של אדם, אף אחד לא הולך לעשות עבירה. פוגשת אותם. אמר המגיד למרן, תיזהר! מה זה אשת יפת תואר? זה היצר רע שעושה לך את העולם יפה תואר. העולם נהיה יפה. כשבן אדם הוא רוצה לגוע במגע של העולם הזה, בן אדם יכול להיות פרוש.
אני הייתי בפריז, גרתי שם, אבל אף פעם לא ראיתי את היופי של פריז. אני גרתי בפריז, אנשים שאלים אותי, היית במגדל אייפל? אני אומר להם, לא, אף פעם לא הלכתי. לא היה לי זמן. שיעורים, לא הלכתי. מה? אתה גרת בפריז, יש אנשים, דגעת במגדל אייפל? לא עניין אותי! באתי לארץ. באתי לארץ, שטויות. עכשיו חזרתי, הייתי שם שנים. מה זה לא הייתי? הייתי. הלכתי למסור שיעורים. כל פעם שאני הולך, הם מגיעים תמיד, הם לוקחים אותי במכונית, אני הולך מפה לפה, לא רואה כלום. יוצא, מוסר שיעור, נכנס למכונית, חוזר לבית, מוסר עוד שיעור, חברו אותה, הולך, שלום בית פה. נסעתי, אני צריך ללכת שם, והייתי עם הבת שלי. אז הילדה שלי ילדה קטנה, בית 12. היא אומרת, אבא, אני לא באתי איתך בשביל להישאר איתך תקועה בתוך הבית. אני רוצה שתראה לי. תגיד לי מה זה העיר הזאת, אני רוצה לדעת איפה האחים שלי גדלו, איפה. לקחתי אותה. נראה לה, את יודעת, זה הבניין הזה, תכנן אותו. מהנדס מהכי גדולים בעולם, זה, המקום הזה אומרים, זה, זה. כשאתה הולך, אתה מרגיש שלך טומאה נכנסת אצלך. אתה רואה איך פתאום... אתה רואה איתה ואיך נשקת בה. זה כזאת... אני גדלתי בפריז, לא ידעתי שהיא כזאת יפה. זה מה שאומר אברהם אבינו לשרה. אתה ידעתי כי אישה יפת מראה את. אני מגיע למקום שכולם בעלי תאווה. שכולם מסתכלים בנשים. אז אני מסתכל, עכשיו אני מבין שאת יפה. מה, מה? אדם הראשון, חווה הייתה יפה? חווה הייתה יפה? חווה הייתה יפה? לא! למה היא לא הייתה יפה? כי אולי משהו אחר. מתי אתה צריך שיהיה יפה? יפה זה קונטרסט. מה זה יפה? מה זה יופי? זה יחסי. אברהם אבינו לא הייתה לאישה כלום בחייו. הוא לא צריך לדעת ששרה יפה. היא הכי יפה בה, אבל הוא לא צריך לדעת את זה. אין לו פציעה אחרת, יש לו רק אישה אחרת. אין לו כלום. אין לו עיניו במקום אחר. כשהגיע לקליפת מצרים, פתאום הוא אומר לשרה אמנו, אתה ידעתי כי אישה יפת מראית. אברהם אבינו הרגיש ירידה. ואז מה הוא אמר? אין יראת אלוקים במקום הזה. יערגו אותי על דבר אשתי. כשהוא ראה אברהם אבינו שהגיע לו הבחינה הזו, שאתה ידעתי כי אישה יפת מראית, הוא הבין שהוא בירידה. הוא הבין שהגיע למקום שרחמן הליצלן, כולם פגומים שם, שהתאווה זה הדבר הכי חשוב. הוא נבהל מזה. הוא הבין שמקומות כאלה הורגים על דבר אשתי. תאווה. האדם נופל במקומות בלי לשים לב. בלי לשים לב. הנפילות האלה, תדעו לכם שהם... למה? הרמב"ן אומר, הרמב"ן אומר שלא היה לו לרד למצרים, היה צריך להישאר בארץ ישראל. אבל, הוא אומר שהוא נענש לזה. זה שהוא ירד למצרים, גרם שירדו בניו למצרים. כך אומר הרמב"ן. אבל, הוא אומר שזה ניסיון שהיה קשה באמת, שהוא לא עמד בו כמו שצריך. על כל פנים, מה המקווה? זאת אומרת שכשאתה נכנס למקומות, אתה לא נכנס באיסור. אתה נכנס ביתר, אברהם ירד למצרים כי היה רעב. אז מותר לך ללכת. אבל במותר מגיע עייפת תואר שמייפה לך את העולם הזה. והוא הדבר הכי מסוכן. ואתה צריך לתפוס את עצמך רק שזה יפה. מהר, מהר. לפני שזה יגיע לבחשקת בה. יש לחשקת. יש ואהבתה אל תוך ביתך. יש והייתה לך לאישה. דרך חיים העבירה. יש רק חשק, יש אדם שאצבע עבירה היא רק בחשק. יש אדם שיהיה איתו בבית. איפה שהוא הולך, הולכת איתו. כמו כלב, דבוקה בו ככלב. אומר, אומר,
אומר, אומר המגיד, אומר, צריך להיזהר. מה יפת תואר שלא ייפה את העולם אצלך? איך גורם לזה? תתמקד עד ברשות. איך אני עושה שכשאני רץ לפרנסה שלי כל יום, בן אדם רוצה לחתן את הילדים שלו, צריך כסף. הוא רוצה לעשות בר מצווה, לקנות זוג תפילין, צריך כסף. הוא רוצה לקנות אוכל, צריך כסף. איך אני אעשה שהכסף לא ישגע אותי? הרי מותר לי, אני מתפלל לשם, ברך עלינו את השנה הזאת, את קומי את בועתה, אתן ברכה. אני רוצה, מי לא רוצה? מי לא רוצה ברכה במעשה ידיו? אנחנו מבקשים הקדוש ברוך הוא שייתן לנו חיים של עושר וכבוד, חיים שיש בהם אהבת חיים וירת שמיים, אהבת השם וירת שמיים, חיים שאין בהם בושה וכלימה. אז אדם מבקש עושר, למה מבקש עושר? זה ברכה. אתה מאחל לבן אדם עושר ועושר, אבל עושר אומר לך זה טומאה, סליחה. לא, זה לא טומאה. איזה הוא עשיר זה שמח בחלקו. זה בעיית ישיר. כן. אבל הוא הרים את ידה ואמר, הוא לא נהנה מן העולם הזה. אז איפה הקו? איפה אני עוצר? איפה תמי לי? זה הגבולות שכל אחד צריך לדעת. את עצמו. אדם לא מכיר את הנפש שלו. אדם מרמה את עצמו, את נפשו. אני בסדר. אני בסדר גמור. איפה אתה? איפה אתה? בעל התניא אומר שהקריאה של הקדוש ברוך הוא לאדם אייכה זה, נו, אכלת מעץ הדעת. איפה אתה? אתה חושב שאתה נמצא במקום יותר טוב היום? אייכה, איפה אתה? אייכה, הקריאה, אייכה, היא הקריאה הכי, הכי קשה. השם דבר אומר לנו, עכשיו בשעה 10:00 ביום שישי, חטא אלול, אייכה, איפה אתה? איפה אתה איתי? האדם לא מבין, גם כשהוא הולך לראות את השם, הוא לא מבין מה זה. אתמול, הלכתי לבקר מישהו, לא מרגיש טוב, דיברנו. אז יצא לי דיבור ככה, שאחרי זה חשבתי על זה, נסעתי במכונית. הקדוש ברוך הוא מצווה עלינו לעלות לרגל. נכון? 3 פעמים בשנה, ייראה כל זכוריך, את פני אדוני אלוהיך. אמרתי לו, מה זה ראייה? אז הוא אומר לי, ראייה זה ללכת לראות את השם. אני אומר לו, אמא שלך מתקשרת אליך בטלפון, אומר אליך, בני, אתה תבוא לראות אותי? מה היא אומרת כשאומרת, אתה תבוא לראות אותי? מה היא אומרת? מה היא אומרת? היא אומרת, אתה תבוא, אתה לראות אותי, נכון? זה המכוון? או המכוון זה... כשאתה תבוא לראות אותי, אני אראה אותך. ופה, זה בדיוק הנקודה שלנו. אני אומר, אני הולך לראות את השם. אני יעמוד ואני אסתכל על השם. אבל זה שהשם יראה אותי, שעיני השם משוטטות ושהשם רוצה לראות אותי, להרגיש את האהבה ואת החיבה. המילה שהאימא אומרת, מתי תבוא לראות אותי? היא כוללת כל כך הרבה עומקים, המילה הזו. יש בה כל כך הרבה, כל כך הרבה נקודות שאנחנו לא יורדים אליה. כל כך הרבה עומק. תבוא לראות אותי. כמה צריך לשים בראייה. בתפילה זה לבוא לראות את השם. מה שאדם משיג בתפילה. והשאלה של היקה היא שאלה מוכרחת. אחרי התפילה איפה אתה? חסידים הראשונים היו שואים שעה אחרי התפילה. כדי לראות איפה הם, בדיוק, זה מילא לפני התפילה תנח, מתכונן. אחרי התפילה רמות להתפלל, מה יש לו לשבת? יש לו שעה לשבת לעשות בירור עם נפשו. איפה אני? התקדמתי? כדי להתקדם. אבל עיקר העיקרים, עיקר העיקרים זה שהאדם לא ירמה את עצמו.
זה מה שאמר המגיד, אמרתי, זהר מה יפתור. זה מה היופי של העולם הזה. זה כל העניין של יצר הרע, היפוי שלו בכל דבר. הוא לוקח את הדברים הכי, אמר רב לזר, שק מלא דם, תינופת ואנשים רצים. זה ייפוי של היצר הרע. שקר אחר, והבל היופי, מורי ורבי היום אומר, בדור הזה, השקר קיבל חן, וההבל קיבל יופי. בן אדם הולך למסעדה, מגישים לו חתיכת בשר בצלחת שהיא גדולה כמו כל השולחן, יש לו ככה כזה, הכל לבן מסביב, יש לו איזה, שמנו לו איזה שלוש פסים של רוטב, ואיזה גזר קטן ככה עומד בצורה מסוימת, כאילו איזה מכונת ירייה, הוא משלם איזה 500 שקל. 500 שקל יכול להיות 5 קילו. אבל זה חלק מהשקר. הלכתי עם הבת שלי, אז עברנו. רציתי ללמד אותה קצת ככה. אז עברנו ליד ויטרינות שם, במדינת מונאקו. אני שם, אז היא מסתכלת, היא מזדעזעת. מזמנת ישר, ילדים ישראלים, הראש שלהם עובד. היא מסתכלת ככה בויטרינה, היא רואה תיקים. היא רואה איזה תיק ככה קטן מאוד. היא מסתכלת, כתוב שם, 8,000 יורו, יש שם חשבן, אני אומר לי, אבא, 32,000 שקל התיק הזה. ואז היא אומרת לי, מה יש כזה מיוחד בתיק הזה שהוא עולה 32,000? אמרתי לה, השאלה שלך היא באמת שאלה, אין עליה תשובה. אין לו שום דבר מיוחד. זה שקל. אמרתי לה, כתוב עליו, כמה אותיות, כתוב עליו, לואי ויטון. מי שהולך עם זה ברחוב, אנשים מסתכלים על השקל ואומרים, פשש, יש לך שקל יפה עליך. התיק הזה הוא אור. בוא נגיד, אור, יפה יותר, יקר יותר. יכול להיות לכל היותר, 1,000 שקל. אתה יודע מה, החומרים שלו. אבל זה העולם של שקר. מה זה? זה העולם של יופי. שייפו את זה. אמרו שמי שיש לו את התיק הזה, הוא מיוחד. הוא שייך למשהו אחר. הוא זן אחר, הוא אדם שמבין. איזה יום אמרתי לכיכר המדינה. אני שומע אישה אומרת לחברה שלה, וואו, הייתי מוכרת כליה כדי לקנות את השמלה הזאת. ככה אני שומע אותה אומרת. הייתי מוכרת כליה! כדי לקנות את השמלה הזו. לאן, מה זה? זה שקר. אבל כמה מעשים הוא שקר? אומר רבנו מנחם המאירי, מביא ממשלי ערב, מערבים. בימים ההם שהיו חכמים עדיין. שהיה אחד חסיד, לא יהודי. בנה את הבית שלו, היה בן 60, דירה בנה בית מקנים וטיח. קנים וטיח. באו אליו המשפחה שלו, אמרו, מה, אתה בונה בית מקנים וטיח? אמר להם, וכי אני צריך בית ליותר מ-30 שנה? המאירי מביא את זה! המאירי מביא את זה! אתה בונה בית, בן אדם בן 60 רוצה שהבית שלו יהיה משיש, יחזיק 300 שנה. למי? למה? למה? אבל זה השקר של העולם הזה. זה יפה תואר. אני לא יכול בלי זה. אדם, מרמה את עצמו, אומר לעצמו, אני לא יכול לנהוג על רכב. שנת 90, רכב הספנות היום. 90 זה הספנות היום. אפילו 92 זה הספנות.
אני לא יכול. יש לפעמים, באמת נכון. אז אבל האדם יוצר לעצמו הכרחים, ואז זה עייפת תוח. הרי מה בן אדם נולד? מה זה אישה? אין אישה ליופי, אין אישה לבנים, אין אישה למה? אישה למה? מה זה אישה טיפת תואר? הוא מתרכז רק ביופי. אישה זה בישולים בבית, זה עזרה לבעל, זה ילדים, זה חינוך, זה אהבה. מה מעניין אותו? טיפת תואר. איך מסתכלים עליה? בכלל לא הוא. הוא לא מהיופי. אם אתה נאמן, יש רק אישה אחת בעולם. אז מה יסתכלו עליה? כמה שקר יש באדם, אבל זה הנקודה האמיתית שהיא ברוחב של האדם בחיים שלו בעולם הזה. משום שהיא מייפה לו את העולם ומכניסה לו דמיונות, היא יוצרת אצלו אשליות על כל העולם הזה. היא הכי מסוכנת, היפת תואר הזאת. היפוי של הסטרא אחרא הוא הדבר הכי מסוכן שאדם יכול לחוות. כי הוא לא רואה את עצמו בצורה אחרת. הוא אפילו לא חזר בתשובה הזה, כי הוא לא מבין איפה הפגם. הוא אומר, מה אני אשם שיש לי נפש נקייה כזו? ככה הוא מתאר. מה לעשות שאני לא מסוגל לחיות בצורה הזו? אני עם טעם. לא אני, אתה עונן אולי, ולא אני, אתה מבולבל. למה? כי האדם, הוא לא מסתכל על התכלית. אין לו תכלית. הוא לא מסתכל בתכלית. וזאת הנקודה, להיות מחובר להשם אלוהיך כל הזמן, אז אתה ניצל מאשת יפת תואר. אי אפשר להינצל מאשת יפת תואר אם אדם לא מסתכל באשת יפת תואר האמיתית, בתורה הקדושה שהיא היפה, יפה ותמה התורה תמימה, קדושה, היא מאזנת אותנו. התפילה בעבודת השם על ידי זה אדם שופך את נפשו, הוא מקבל את כל מה שהוא צריך, כל מה שחסר לו. שפחי ליבך נוכח פני השם, כמיים ליבך, תשפחי, תוארי, תקומי, דברי עם השם יתברך, תתחנני, תתמוגגי. בן אדם שמרגיש בתפילה הוא מרגיש כאילו אתה רואה במקווה. אם אדם מתפלל כמו שצריך, התענוג של התפילה זה כאילו תרד במים. מים קרים על נפש היפה. איך דוד המלך מתאר את עבודת השם, איך זה עשה לו טוב. הוא אומר, אני ככה, כי היה אל תערוג על אפי כמים, כן נפשי תערוג אליך אלוהים. היה אל ביער, הוא רץ קילומטרים בשביל לשתות מים. כן נפשי תערוג אליך אלוהים. צמאי נפשי לאלוקים, לאל חי. מתי יבוא ויראה פני אלוקים? למה אין את הצמא הזה? יש בן אדם, וזה מובן, אדם מבין את זה. עכשיו החגים מגיעים, בן אדם יש לו ארון, ברוך השם, יש לו מלא חולצות, מכנסיים, טישרטים, מה שצריך, יש לו. הוא מסתכל, אומר, בא לי לפנק את עצמי לכבוד החג, בא לי להרגיש חולצה יפה עליי. אז הוא הולך לקניון, קונה חולצה. יש לו רצון בנפש, נמצא משהו. זה נורמלי, אין בעיה עם זה. גם ברוחניות אתה צריך להרגיש את זה. האדם צריך להרגיש, בא לי לקשת את עצמי, בא לי לקשת את הנשמה שלי, בא לי לתת לעצמי משהו. תייפה כנגד האישה יפת תואר שהיצר רע מייפה לך. תייפה את העולם שלך, תיצור לעצמך עולם יפה. תכניס לעצמך את הצורך, האדם יוצר את הצרכים לעצמו. האדם הוא זה שיוצר. אתה מחליט מה נקרא היופי בעיניך. היופי נמצא בעיני המתבונן. אם אתה תשים את היופי שלך בדברים בקדושה, אתה תשיג הרבה. אבל אם אתה תשים בדברים אחרים, לעולם הנפש לא תסבע. הנפש של האדם היא חולה, היא מיוסרת, היא שסועה, היא לא יודעת מה היא רוצה. מולבלת כל כולה. למה? כי זה עייפת תואר, זה וחשקת לו. האדם לא רואה כלום. יש לו אישה מסכן, מחכה לו, מסכנה אשתו מחכה לו בבית. אישה שדאגה לו, הכינה לו את התיקים לפני שיצא לקרב, פלילה עליו, חננה לשם שלי, ופתאום חוזר לה עם אישה אחרת מזדה הקרב. ככה זה היה, זה הסיפור.
מה זה? הלו אשתך, יש את בריתך, אתה קראת ברית, הביאה לך ילדים, לקחה, סבלה בשבילך. כל ההריונות שעשתה, שעשו לה את הגוף, זה בשבילך היה. פתאום אתה יכול להגיד לה, את פחות יפה מהשנייה? אתה השתגעת? מה קרה לך? מה קרה לך? איפה אתה? איפה אתה חי? אבל זה בדיוק היצרה. ככה אדם עושה לנשמה. כמה זה נראה לכם בוגדני? ואתם לא מקבלים את זה, כשתיארתי לכם את זה בצבעים קודרים. וכי, זה לא מה שאדם עושה לנשמה שלו? לבת מלך? זה מה שעושה. אז איך להתגבר? להתגבר בנקודה שאתה עדיין בקרב. תיזהר לך מהיפה תואר! אל תיתן לה להיות יפה. איך אדם עושה? רק בלימוד מוסר ולימוד תורה. הרמב״ם אומר, אין יצר הרע של הרעיות מתגבר, אלא בלב פנוי מן החוכמה. מה הכוונה? אני אסיים בזה. אדם רחמנא ליצלן, פגם, מה שפגם. לא משנה את העבירות שלו, כל אחד, וחטאתי נגדי תמיד, כל אחד יודע את הנקודות החלשות שלו. בן אדם בא ואומר, אני רוצה לחזור בתשובה. חלק מהחזרה בתשובה היא חרטה, וידוי, להתבייש מה שאז אמר. מה אני מתבייש? אני נהנתי, אני היה איתו. למה אני אשקר את עצמי? מה, היה לי רע? הוא פוחד מהשם, הוא פוחד מהגיהנום, הוא פוחד מהרבה דברים. אבל היה לי רע? לא, היה לי טוב. אני לא יודע אם באמת זה יחזור עוד פעם, אני אפילו לא יודע אם אני לא הייתי עושה את זה. אין לי את המזדמנויות, אבל יכול להיות, והרי הרמב״ם אומר שהקדוש ברוך הוא צריך לראות שהוא לא יחזור לו אותו דבר. העצה היעוצה, אומר רבי נחמן, אתה לא יכול לבכות על זה היום, אתה תעשה שקר בעצמך אם תבכה. נכון? אתה לא אוחז שם. אתה עדיין אוחז שזה היה לך כיף. אז למה אתה חוזר בתשובה? כי אני יודע באיזשהו מקום. במצפון שלי, יש לי איזו נקודה שאומרת לי, שמע, לא היית בסדר. למה? אם אדם הולך עם עצמו עד הסוף. לכן אני כאן, אבל אני עדיין לא באמת כאן. תחבר עם השם. תתחיל להתפלל. תפלל. תגיד, אני עדיין לא שם, אני זוכר את זה. אבל בוא אני ארגיש מחובר משהו, וככל שתתפלל יותר, הנפש שלך תתעדן, תתחיל להרגיש את התשובה. אז תחזור בתשובה. החזרה בתשובה שלך היום היא להיכנס לבית המדרש. זה החזרה. החזרה שלך היום היא ללמוד דף גמרא. היא ללמוד עוד דף מוסר. עוד תפילה במסירות נפש. עוד פרק תהילים בהשתפכות הנפש. עוד התבודדות. ואז אתה מתחיל להבין את השם. כשאדם עושה התבודדות, תדעו לכם, בהתחלה זה מונולוג. הוא מדבר עם עצמו. אבל בסוף זה הופך להיות דיאלוג. ואחרי זה הופך להיות אהבה. הוא מתחיל לשמוע דברים שאף פעם הוא לא שמע. זה מבחינת רוח הקודש. כמה קשה בהתחלה המונולוג? מדבר עם עצמך? להסביר לעצמך איפה אתה בכלל? איפה אני? איפה אני? לקום בשלוש בבוקר ולהגיד את קמתי עכשיו כדי לדבר עם עצמי. אבל זה מתחיל תמיד. וזה קשה. הרבה אנשים נופלים בהתחלה. הם נופלים במונולוג. כי הם אומרים, הכל טוב, הבנתי את עצמי, אני לא צריך לדבר. הכל בסדר. בסוף האדם יש לו באמת דיאלוג עם השם. הוא מרגיש. התהליך של התבודדות בסוף הוא מביא אותך לרוח הקודש. זה מה שהיו עושים הנביאים. מתחילים כמונולוג ומסיימים בדיאלוג עם השם. אני לדודי ודודי לי, אני לדודי בסייעתא דשמיא התחדש לי שלפני מתן תורה עם ישראל רצה את הדודי. עם ישראל יצא ממצרים, לא היה לנו זהות. מה רצינו להראות כולנו? שיש לנו פספורט לפחות.
אנחנו לא עבדים, הרי יצאנו ממצרים. היינו עבדים. כל אחד אומר, סליחה, סליחה, אני רואה שיש לך קעקוע, מספר. אתה שייך למישהו? הם קעקעים על העבדים, כמו הנאצים, במחנות ריכוז. אתה ברחת, אתה! בחוסר יושר, בחוסר צדק, אתה בחוץ, למה אתה פה? הלא, עבד שהוא בורח, כן? אסיר מבית כלא שהוא בורח. אתם יודעים מה זה הרגשה של אסיר? אם בן אדם היה אסיר, והיה יוצא מבית הסוהר, כשהוא הולך ברחוב, מה הוא מרגיש? אף אחד לא רודף אחריו. אבל הוא מרגיש שכולם מסתכלים עליו ואומרים לו, מה אתה עושה כאן? מקומך לא איתנו ברחוב. מקומך בבית הסוהר! כשעם ישראל יצא ממצרים, מה הייתה הרגשה הפנימית שלהם? אני עבד! מה אני עושה פה בחוץ? אבל מה אני עושה? אבל עד שהיה מתן תורה, הם עדיין היו עבדים! זאת אומרת, הרי, ראי, כי שמע פרעה, ראי בשל הפרעה את העם, מה הוא שמע? כי ברח העם! מה זאת עשינו? והיא רודק אחריהם, אז מה המסעים מרגישים? עבדים, רדופים, אין להם מקום בגלובוס! אנחנו באמת עבדים, ברחנו, התגנבנו, זה הייתה הרגשה! אז מה המסעים רצה? מה הוא היה צריך? הוא היה צריך שיבוא מישהו ויפרוס עליו חסות? תגיד, סליחה, אתם העם מסוים עם... אבל אין לו עדיין אדמה. הוא נמצא באיזה מקום, במדבר, מסתובב. יותר גרוע מצוענים. אז היה צריך עם ישראל צורך שיבוא לא משנה מי. ויגיד, אתם העם שלי, כדי להבדיל אותנו מפרעה. המבדיל אתכם. אני צריך את ההבדלה הזו. זה היה עם ישראל, אני לדודי. אני מצפה לאוהב, לדודי, שיקח אותי. כמו שאומר הפסוק, שבשעה של חורבן, האויבים נכנסים לעיר. מלך בבל, נבוכדנצר, כשאמר לחיילים שלו להיכנס, אמר להם כדי שיוכלו, הגויים יש להם תאוות, אמר להם, אתם יכולים לגוע במה שאתם, כל מה שזז, חוץ מאישה נשואה. היו הרבה אלמנות שבעלים שלהם מתו בקרב. והחזיקו שבע אנשים באיש אחד. רק שמך נקרא עלינו. שלא יגעו בנו, שלא יחללו אותנו. רב מאיר בעל הנס שהיה פעם אחת גזירה בטבריה, שהרומאים נכנסו לעיר ואמרו כל הפנויות לתפוס אותם, אמר רבי מאיר קידש 500 נשים, שיהיו נשים שלו. ואחרי שנגמרה הסכנה נתן גיטים לכולם, כדי להציל אותם. אני אשתו שמותר לנו בגמיה. יש לו 500 נשים, כן? אני אשת איש, זה, לפי החוק, הרומאי אסור לך לגוע באיש הנשואה. אז מה זה? הנפש שלך משתופף כשיהיה מישהו שסוגר עליך, אתה במסגרת, אני שייך למסגרת, עזוב אותי. זה אני לדודי. עד מתי זה נמשך? מיציאת מצרים ועד חטא העגל. חטא העגל, מה קרה? עלובה קלה שזינתה תוך ימי חופתה. ואז, בחטא העגל, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו בראש חודש אלול, פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים, תעלה אליי בחזרה. 40 יום של דודי לי שהשם אומר, אני רוצה אתכם, אני לא רוצה לפרק. אהבתי אתכם, היה בסדר. זה הדודי לי. השרף של האיש ששומע את הדודי לי. זה החלק של דודי לי, אנחנו בדודי לי רבותיי. כמה השם אוהב אותנו. 40 יום האלה מסמלים את מה? את כל הטוב והיפה. כמה השם אוהב אותנו, יכל לזרוק אותנו. לבעוט אותנו! בגדנו בו! החלפנו אותו בצלם! ואמר, בואו עוד פעם. איזה יופי, כמה טוב השם, כמה טוב, כמה מתוק, כמה רב חסד, כמה חנות, כמה הוא אוהב, כמה הוא מאפשר, כמה... אין מילים! זה דודי לי, זה אלול. להשתפך לשם, להשתפך.
עכשיו אתה בדודי לי, הוא פה. מזה אמר רבנו הזקן, ונתניה את הסיפור של המלך בשדה. כי זה הדודי לי, זה הנקודה, זה הפשט האמיתי. מראש חודש אלול ועד, זה פה! וזה הנקודה, להתחבר עם הדודי לי. אז אתה זוכה להשיג דברים גדולים. זה תפילה, זה דודי לי. אני לדודי ודודי, אני מרגיש את השם. מי שיש לו פת בסלו, הוא לא חוטא, רבותיי. אדם שיש לו פת בסלו, הוא רעב? הוא לא רעב. מתי אדם רוצה לקנות את כל הסופרמרקט? כשהוא רעב. אל תחצו עוד פעם רעבים לסופרמרקט. אתם תעשו קניות שלא קשורות. פתאום תרגישו צרכים לאכול דברים שאף פעם לא רציתם. למלא את כל הבית. לא צריך. אם יש לך פת בסלך, זה השם יתברך בסל. השם יתברך הולך איתך. כמו שאומר רבי יהודה הלוי, אם אתה לא מנעתי, מה מנעתי? אדוני מנעת חלקי מחוסי. אם השם הוא המנה שלי, הוא החלק שלי, הוא הכוס שיש לי ביד. כוס ישועות אסלה. אז אני צריך משהו? לא צריך כלום. כשאדם יש לו פת בסל, אז הוא לא רואה את האש את יפתו. כשהיופי של השם הוא ממלא אותך. איך משיגים את היופי של השם? זה הרבה עבודה. אתה מסתכל בתפילה, אתה מתחבר, אתה סוגר את העיניים, ואתה אומר, אבא שבשמיים כמה אני אוהב אותך. אתה יוצא החוץ, אתה לא רואה כלום. אתה בעולם של האחר, אתה בעולמות אחרים. אתה בעולמות אחרים! טורנוס רופוס הרשע, התמי הזה, רצה להחתיא את רבי עקיבא, אמר לי, אשתו, לכי תפילי אותו. לא אכפת לי שאת תתלחלחי, אבל העיקר תלחלחי אותו. אכל לרבי עקיבא, ישבה לפניו כל הלילה, היה יורק. מסתכל עליו, יורק ושומע את הראש לצד השני. הלכה לבעלה, אמרה לה, עדיף למות 100 פעם מלהפיל את הגבר הזה בפח. ואז מה היא עושה? היא מתחילה לחזור בתשובה להראות כמה אני טיפשה. הלכתי להפיל את הרב של היהודים, למכור את הגוף שלי. מתחילה לקיים מצוות. לא הולך להם בעלה, בלגן. מתגרשת ממנו. חוזרת בתשובה, מתגיירת. אחרי שנים, רוצה ללכת לקבל ברכה מרבן של כל ישראל, רבי עקיבא. רבן של ישראל. רבי עקיבא התאלמן, היה אלמן מאשתו, לא היה לו אשתה. אשתו רחל נפטרה. היא נכנסת, האישה הזאת, ואומרת, אני רוצה לזכות לשטוף את הרגליים של הרב ולנקות את הכיסא באזור פה. רבי עקיבא ראה אותה ירק, שחק ובכה. כשאמרה לו, למה אתה יורק? אמר לה, להזכיר לעצמי, לא עלייך, חס ושלום. להזכיר לעצמי מאיפה באתי. המילה ירק, אומר רבנו הארי, זה אותיות קרי. הליכה של האדם היא דומה לקרי. לזרע שיוצא ממנו. אומר, רציתי להזכיר לעצמי מאיפה באתי. מעין באת מטיפה שרוחה. לכן אם אדם מגיע לו ירורה עבירה, אומר רבנו הארי, ירק בסוד קרי. ואבי הירק, תוציא את זה החוצה. כמו שבן אדם רעב, אומרים, אל תבלע את הרוק. נכון? בן אדם רעב, מריח ריח טוב, אומרים, אל תבלע את הרוק, זה לא טוב. תוציא אותו. ככה, ירק. בכה. אמר לו, מה אתה בוכה? אמר לו, אני בוכה. על יופי כמוך שירקב באדמה יצמן אותו לעין. ואת עכשיו הולכת מחתיה אנשים. מה את? יש עלייך עמוד שדרה, יש עלייך אור בצורה שונה קצת. זה כל כולך, זה היופי שלך. מה זה יופי? מה זה יופי? יופי זה שעל השלד הזה, על הגולגולת הזאת, על העצמות, האור עלה בצורה כזאת. יותר יפה קצת. זה יופי. זה כלום. ולמה אתה צוחק? אמר, זה אני לא יכול להגיד לך כל דבר מה אני עושה. בקיצור, היא באה, אמרה, אני רוצה לשטוף את הבית מדרש. התחילה לשטוף. אחרי כמה זמן התלמידים ראו את המסירות נפש שלה על הבית מדרש. אמרו, רבנו לבד. אולי יש לי צריך לתת איתו. אמרו לה, רב, רוצים להקריא לך שידור. אמרו, בסדר, מה? היה קרוב ל-120 רבי עקיבא.
הביאו לה אותה. תסתכל עליה, אמר, עכשיו את מבינה למה צחקתי? כי ידעת שאת בסוף תבואי. אבל... אז, מה זה הצחוק? רבי עקיבא היה מלא, הנשמה שלו הייתה טהורה. אז מה הוא, הוא הבין שהיוף, מה הוא ראה ביוף? חתיכת בשר. מה זה רעפה, רימה, תולעה? זה הוא ראה באש את התורה. לראות את זה, רואים את זה על ידי התורה, על ידי המוסר. כשאדם מתפלל, תדעו לכם, אם אדם מתפלל כמו שצריך, לא ייתכן שהוא ידגום בעיניים שלו כל היום. אני אומר לכם את זה ברור, ב-100%. אתה כל כך מאושר, אתה... מריבים אותך, אתה לא פה. מה זה? אין לו מה להסתכל. הוא הכי עשיר בעולם! תגידו לי, בן אדם שלובש חליפה, הכי יקרה בעולם, הוא מסתובב ליד חנויות שמוכרים, זרה, עבודה זרה וכל מיני דברים. הוא מסתכל, מעניין אותו בכלל, זה עלי 50 שקל, יש עלי מעיד שעולה מיליונים. אדם שיש לו תפילה, הוא הכי מאושר בעולם, יש לו רצון לתאוות לתפוחי אדמה? זה היופי, שם אתה צריך להיות, שם צדיק, שם קדוש. ואז לא יהיה יופי של העולם הזה בעתיים שלך. וזה רק, זה הדבר היחיד שעוזר לנו. השם יעזר לנו עד בן פה, שמובן עוד נהיה לעולם הזה.